שתיים. איש, אישה. איש, אישה. פר, פרה. פר, פרה. סוס, חמור. סוס, חמור. עז, כבש. עז, כבש. כבש גדול, כבש קטון. כבש קטון מאוד. קטון מאוד. פרה גדולה. פרה קטנה. פרה קטנה מאוד. קטנה מאוד. סוס קטון. סוס גדול. סוס גדול מאוד. עז גדולה. עז קטנה. עז קטנה מאוד. זה איש. מה זה? זה נער. נער. זה נער. איש נער. זאת אישה. מה זאת? זאת נערה. נערה. איש נער. אישה נערה. נער נערה. מה זה? זה גמל. גמל. זה גמל. נער נערה. גמל. מה זה? זה איש. מה אלה? אלה אנשים. איש, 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 אנשים. אלה אנשים. זה נער. נער. מה אלה? אלה נערים. זאת אישה. אישה. מה אלה? אלה נשים. אישה, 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 נשים. נשים. אלה נשים. זאת נערה. נערה. מה אלה? אלה נערות. נערות. אלה נערים. אלה נערות. נערים. נערות. מה אלה? אלה אנשים. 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 איה הנערים? טוב. איה הנשים? לא, אלה נערות. איה הנשים? יפה. איה הנערות. יפה. איה האנשים. יפה.
איי האנשים? יפה מאוד. פר, פר, פרים. מה אלה? אלה פרים. מה אלה? אלה עיזים. עז, עז, עיזים. אלה עיזים. מה אלה? אלה חמורים. חמורים. מה אלה? אלה סוסים. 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 סוס, סוס, סוסים. מה זה? זה גמל. מה אלה? אלה גמלים. גמלים. גמל, גמל, גמלים. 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 מה אלה? אלה כבשים. כבשים. כבש, כבש, כבשים. אלה כבשים. כבשים. מה אלה? אלה פרות. פרות. פרה, פרה, פרות. נערה, נערה, נערות. פרות, פרות. איי החמורים? טוב, איי הפרים? לא, אלה פרות. איי הפרים? יפה. איי הכבשים? יפה. איי הגמלים? טוב מאוד. פר קטון. פרים גדולים. פרים גדולים. סוסים גדולים. סוסים קטנים. סוסים גדולים. סוסים קטנים. פרה גדולה. פרה גדולה. פרות קטנות. פרות קטנות. פרה קטנה מאוד. פרות גדולות. פרה קטנה מאוד. פרות גדולות. כבשים גדולים. כבשים קטנים. כבשים גדולים. כבשים קטנים. חמורים גדולים. חמורים גדולים. חמורים קטנים. חמורים קטנים. עיזים גדולות. עיזים גדולות. עיזים קטנות. עיזים גדולות. עיזים קטנות. נשים קטנות. נשים קטנות. גמלים גדולים. גמלים גדולים. גמלים קטנים. גמלים קטנים. גמלים גדולים. החמורים האלה גדולים. החמורים האלה קטנים. הכבשים האלה גדולים. הכבשים האלה קטנים. הכבשים האלה קטנים מאוד.
העיזים האלה קטנות. העיזים האלה גדולות. אלה קטנות, אלה גדולות. הסוסים האלה קטנים. הסוסים האלה גדולים. אלה קטנים, אלה גדולים. איה הסוסים הגדולים? לא, אלה סוסים קטנים. איה הסוסים הגדולים? טוב, איה הגמלים הקטנים? יפה, אלה גמלים קטנים. איה העיזים הקטנות? יפה, איה הגמלים הגדולים? טוב, איה העיזים הגדולות? טוב מאוד. איה הכבשים הגדולים? לא, אלה כבשים קטנים. איה הכבשים הגדולים? יפה מאוד. הכבשים האלה קטנים מאוד. שלום.